אין אכול אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. יש פה דגים שכל היום מחכים שיבואו אנשים ייתנו להם את האוכל. הקדוש ברוך הוא שולח להם אנשים מכל קצוות תבל, כדי לתת כל הדגים האלה, אלפי דגים שמחכים, לקבל אוכל. אם דג, הקדוש ברוך הוא דואג לו שיקבל את האוכל שלו. לך הוא לא ידאג? שאתה הבן שלו, שאתה יציר כפיו, שאתה בת שלו, בוודאי ובוודאי שהוא ידאג. מה אנחנו צריכים לעשות? אם יש פה ציפורים שמקבלים אוכל, רק העיניים נשואות לקדוש ברוך הוא. נער ראיתי גם זקנתי ולא ראיתי צדיק נעזב. אתם רוצים פרנסה בשפע כל ימי חייכם? דורשי השם לא יחסרו כל טוב, רק תדרוש את השם. הדגים האלה, יש להם קשר ישיר לבורא עולם, משתבח שמו לעד, הם מבקשים מהקדוש ברוך הוא תן לנו את האוכל שלנו, והוא שולח לנו מכל מיני מקומות. גם אנחנו. אם אנחנו נבקש מהקדוש ברוך הוא, תן לי את האוכל שלי. אל תחסיר ממני כלום. אבל כי רק אתה יכול לתת לי, לא יחסר לכם אוכל כל ימי חייכם. אמן כן יהי רצון.